דלקת גרון מהווה בעיה נפוצה בישראל ובעולם ושכיחה בקרב ילדים ומבוגרים כאחד. מה הם הגורמים למחלה? מה הם סיבוכיה? ומה הם דרכי הטיפול? וגם מתי צריך לשקול התערבות ניתוחית? על כך בסרטון שלפניכם. דלקת גרון זה בעצם מגוון גדול של המחלות שמתבטאות בחום וכאבי גרון. כשפונים לרופא הוא ינסה להבדיל בין דלקת גרון ויראלית, שזה למעשה רוב הדלקות גרון, לבין דלקת גרון חיידקית. איך הוא יעשה את זה? בנוכחות 4 תסמינים. נוכחות תפלית על פני השקידים, הגדלה של בלוטות לימפה, חום והיעדר שאול. במקרה שמדובר בחשש גבוה לדלקת גרון חיידקית, אז הרופא יציע טיפול אנטיביוטי. עכשיו, במקרה ומדובר בדלקת גרון ויראלית, אז טיפול אנטיביוטי לא רק הוא לא מועיל, הוא גם עלול להזיק למהלך טבעי של ההחלמה מהמחלה. מי מהחיידקים הוא הגורם הכי שכיח לדלקת גרון? זה סטרפטוקוק, שכולנו מכירים אותו. סטרפטוקוק הוא חיידק מסוכן. הוא יודע לגרום לסיבוכים בלב, לסיבוכים בכליות ובפרקים, ובגלל זה חייבים לתת טיפול אנטיביוטי, חייבים לטפל בו. הוא יודע גם לגרום לסיבוכים יותר קשים, להתפשטות, לרקמות עמוקות של הצוואר ולמצבי חירום של ממש עד לחנק. אז מה עושים עם דלקות חוזרות כל הזמן? האם יש טיפול מניעתי לדלקת גרון? כמובן שיש, והטיפול הכי פשוט זה לתת אנטיביוטיקה רצוף לתקופה ממושכת. כמובן שזה פתרון פחות טוב, כי זה מפתח ברמה כלל עולמית חיידקים מעמידים. יש עוד טיפול מונע לדלקות גרון, זה כריתת שקידים, וזה גם ניתוח יחסית נפוץ, כולנו שמענו עליו, ועכשיו בעולם מתווכחים מה השיטה הכי טובה לכריתת שקידים. לפי המחקרים האחרונים, איגוד אף אוזן גרון, המלצה חד משמעית, ניתוח לכריתת שקידים עושים בשיטה קרה, כלומר בלי שימוש בלייזר, בלי שימוש בסכין חשמלית או גלי קול. ויש טיפול נוסף, שזה מתן תבליות מציצה שמכילים חיידקים טובים, סטריפטוקוקים הטובים, שגם מונעים את הדלקות גרון. רוב הדלקות גרון נגרמות על ידי וירוסים, ואם יש תפלית, חום, היעדר שאול והגדלה של בלוטות לימפה, צריך להתחיל טיפול אנטיביוטי, כי אז הסבירות שמדובר בדלקת חיידקית היא גבוהה.